חזרנו. נסו לחשוב על מישהי, דתייה, שיוצאת מביתה וחרדים קיצוניים מקללים אותה ברחוב לעיני כולם, קוראים לה מופקרת, מקללים ויורקים לעברה כי היא לא לבושה לטעמם מספיק צנוע. ועכשיו נסו לחשוב שהמישהי הזאת היא ילדה בת שבע. בת שבע. זה מה שקורה בימים אלה בבית שמש. העיר שלקחה את ירושלים ובני ברק בסיבוב בכל מה שקשור להדרת נשים בהשתלטות של קבוצות חרדיות קיצוניות על המרחב הציבורי. שי גל יצא השבוע אל העיר שהפכה לסמל הכפייה הדתית לנסות ולראות אם זה מה שצפוי לנו גם ביתר חלקי הארץ. בית שמש כמשל. משהו כזה. מי זה? מי האנשים האלה? את הסיפור של בית שמש כולה אפשר להבין ברגע אחד דרך ילדה אחת. קוראים לה נעמה, היא בת 8, שעלתה לארץ עם ההורים מארצות הברית. ומה שהכי מפחיד אותה היא הדרך מבית הספר הביתה, 300 מטר. We'll just walk a little bit, okay? Nam, do you want to walk just a little bit? No. No? And then we'll cross? No. No? Okay. הם רוצים שאני אתלבש כמו חרדית ושאני אתן להם את הבית ספר. בסיוט של נעמה הם שוב חוזרים, הקיצוניים החרדים שכבר קיללו וירקו. הם באו משם, מהצד השני של הכביש. לא נעים, לא נעים שקוראים לנו שמות. לא נעים לי שאני הולכת במדרכה ואני מפחדת כשמישהו מהם עובר לידי ואני לא יודעת אם הוא יירק עליי או יקלל אותי. זונה, פוצה, נבלות, תסתלקו מכאן. ממש במילים האלה. את אישה דתייה, את אישה מאמינה. אי אפשר להגיד שאת לא מתלבשת בצניעות. אבל זאת אומרת שמבחינתם מה? מבחינתם אני בכלל לא דתייה. ילדות קטנות, כן. יורקים עליהם, כן. נכון? כי הם לא הולכים לסנוע, נכון, זה מפריע לי, אני אדם בריא. מה מתיר לך לירוק על ילדה? אז אני אגיד לך למה, לירוק על ילדה שמתנהגת לא כדין תורה, נכון? ילדה בת שבע? ילדה בת שבע, כן, ילדה בת שבע, כן, מה הבעיה? יש רבנים, יש רבנים, ורבנים נותנים לנו את הכוח איך ללכת ברחוב. ואיך אישה צריכה להתנהג כשהיא הולכת לרחוב, וככה צריך להיות. אז איך זה לגור בבית שמש? הסיפור של בית שמש הפך בשבוע האחרון לרלוונטי מאי פעם. פתאום מדינה שלמה מדברת על הדרת נשים, על כפייה דתית, על טניה רוזנבליט שסרבה לעבור לחלק האחורי של האוטובוס באשדוד. בבית שמש האמת, אף אחד לא הופתע. בבית שמש זה כבר מזמן קיים, זה לא בכלל לא חדש לנו. רק אז מה, אז בישראל אמרו יאללה זה בית שמש, זה לא מעניין? נכון, בדיוק. כאן כבר לפני 5 שנים הותקפה נערה שהתעקשה לשבת בקדמת האוטובוס, אבל אף אחד לא עצר את זה, והנורמה השתרשה. אם מישהי תנסה פה לשבת מקדימה? אוי ואבוי לה, אוי ואבוי, היא לא תעשה את זה. באופן אוטומטי לא תעשה את זה, היא פוחדת. אז מה אתה אומר, גם החילונים קיבלו את הדין על עצמם? כן, כן, במפורש כן. העיר הזאת הפכה פניה. פעם גרו כאן ביחד דתיים לצד חילוניים, הייתה גם שכונה חרדית. מאמצע שנות ה-90 החלו להגיע עוד ועוד חרדים למקום. מנטורי קרטה דרך חסידות ויז'ניץ, גור, תולדות אהרון ועוד. הם התרכזו בתוך קהילות סגורות, עד שבשלב מסוים החלו להתרחב. ההתרחבות הזאת באה עם מסרים ברורים. חוקי צניעות, התבדלות והקצנה. הנה זה צנוע, כן. אתה רואה, ככה הם רוצים.
הטבע של אישה היא היופי של לכבות את עצמה. אני רוצה להקריא לך מה שאתה יודעת. תשמע, תקנת צניעות, הליכה של נשים מחוץ לביתן צריכה לעשות באופן שאינו מושך תשומת לב. נשים המטיילות ברחוב וחבורה מהוות מכשול לגברים וצריכות להימנע וללכת ברחובות צדדיים. ישיבת נשים בחבורה במקומות מרכזיים ובכניסה לחדרי מדרגות היא גובלת בחוצפה. אסור לאפשר לילדות לרכב על אופניים, להקפיד על לבוש רחב שלא יתגלה אף איבר כלשהו בתנועה. נכון, כי אנחנו אנשים בריאים. אנחנו אנשים בריאים שיש לנו, שאנחנו יודעים... אנחנו אנשים חולים? אנחנו אנשים חולים? כן, סליחה על הביטוי, כן. אבל את החוקים האלה לא מיישמים רק פנימה בתוך הקהילה. השטחים המשיקים בין השכונות של החרדים והשכונות האחרות הפכו לזירת עימות. תיכנס לבית של חרדית, תסתכל איך מכבדים את האישה בבית, ותסלח לי, תסתכל את החילונים, האישה כמעט אובייקט פנימי. יכול שאתה רואה אותה ככה? זה לא שאני רואה אותה ככה, אצל החרדים מכבדים את האישה. אצלנו לא. אתה מניח... כמעט... כמעט 40 אחוזים. כמעט 40 אחוזים. כמעט 40 אחוזים. אתם באתם פה כדי לראות פרובוקציות. אני באתי, היא לא קשורה עליהם בכלל. הגעתי כדי לעשות פרובוקציות, וזה מה שהיא חיכתה, תראה את החיוך עליה. אישה עכשיו ירקתי בפנים. הוא לא בסדר, הוא לא בסדר. אבל מה, לך צריך לתת כבוד בעלך, ואת עשויה, את צריכה לגדל, להקים את הדור היהודי הבא, וזה התפקיד שלכם. קיבלנו אותם בזרות פתוחות. יש פה אנשי מסורת. אנשי מסורת, אנחנו אוהבים, אנחנו רוצים את הדתיים, אנחנו רוצים את החרדים. אנחנו מאמינים שכל עוד הכתפיים שלנו יכולות לשאת אנשים חלשים, אנחנו נשמח לקבל. ואנחנו יודעים שהאוכלוסייה הזאת אוכלוסייה חלשה. אלא מאי? שעכשיו הם התחילו לכבוש את כל הגבעות ולזרוק אותנו. ציון סולטן הוא עיתונאי מקומי וגם פעיל חברתי. הוא מאמין, חובש כיפה שתמך בבחירות האחרונות בראש העיר החרדי הראשון בבית שמש, משה אבוטבול, איש שס. גם חילונים רבים כאן הצביעו עבורו, ולא לזה הם יכלו. אני אציג בפניך חוברת של עיריית בית שמש, וזאת התחלה, מפה זה נובע. כל בנים. אין פה תמונה אחת של ילדה, לא של אישה. הנה, הרבה, יש פה. בטוח נמצא אישה אחת. לא, לא תמצא. אתה יכול לחפש בזכוכית מגדלת, לא תמצא פה אף ילדה. הנה, תסתכל, ישיבת מליאת מועצת העיר. לא יכול להיות שאין פה אישה, יש שלוש נשים בתוך המליאה. אז הם ישבו מחוץ לתמונה. אז הם ישבו מחוץ לתמונה, כן. מה כבודו רוצה לצלם אותי? כן, לא תמונות. בשביל מה? רוצה לדבר איתנו כבודו? אני אוהב תמונות. לא, מה אחוז, זה בסדר. אני אוהב לצלם על אנשים שמדברים בצורה אנטישמית. אני שמח על כל מילה שאמרת. תבנו לך את המילים מה להגיד. הרגע שלך גם יגיד. כיפה שלך מיותרת. אני אומרת ליד כל הילדים, הכיפה שלך מיותרת, היא אסורה גם. אני אחראי לכל מילה. הכיפה שלו זה הכיפה שקובעת. פשוט מה שמתפתח כאן זה איראן קטנה, וכל המלחמה כאן זה בחסות היהדות, אבל היהדות רחוקה מאוד מהמעשים שלהם, כי בתורה אין כפייה. בושה וחרפה שאתם נותנים לגיבור. איך אתה מדבר עם אישה? איך אתה מדבר עם אישה? הנה הם, תורתם אומנותם. תתקפלו עם הציוד שלכם. זאת לא תהיה הפעם האחרונה שבה יבקשו לסלק אותנו, אבל זאת הבקשה הכי מנומסת. המשכנו לתחנה הבאה. בבית שמש לא מסתירים שום דבר. הנה למשל השלט הזה, שהחלודה מעידה על גילו. בהוראה אנשים מתבקשות לפנות למדרכה שמעבר לכביש. בוודאי שאין להתעכב על המדרכה הסמוכה לבית הכנסת. בבקשה, אני יכול לדבר לך, מה אתה רוצה לשאול? למה יש שלט כזה? איזה שלט? שמבקש מאנשים שלא יעברו בצד הזה שלו. תשמע, יש תרבות, כן, של פריז, ויש תרבות של האומה היהודית. למה ביבי נתניהו, מתי שהוא הולך ברחוב, אז שומרים עליו, רוצה לדבר עם כולם, יש לו כבוד. אצל העם היהודי, לאישה חרדית יש כבוד. זה התחיל כשיחה עניינית ואפילו מנומסת, אבל מהר מאוד הדיאלוג פסק. אני ראיתי בעיניי, לא ממציא, עברה אישה עם שרבולים קצרים, ואנשים ירקו עליה. זה נראה לי... ואם אדם שירק על אישה שלא באה בכוונה, הוא אדם לא הוגן, זה לא אנשים כאן, אתה לא בכתובת הנכונה. תסתלקו מפה, לא צריך להסתלקו מפה, תסתלקו מפה. זה לא מקום שלכם, תסתלקו מכאן. תסתלקו.
תסתלקו מפה, אל תחייך, תסתלק מכאן, מלוכלכים. אנחנו צריכים להסביר את עצמנו בכלל אליכם. לא צריכים להסביר את זה. לא, לא צריכים להסביר. לא, יש לנו תורה ומצוות. אין חוקים, אין מדינה, אין שום דבר. יש תורה ומצוות. תסתלק, יאללה, היום זה חנוכה, בלי מתייבנים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. את הנר הראשון של חנוכה הדליקה משפחת ניסן במודיעין. 14 שנים הם גרו בבית שמש, בקיץ האחרון מכרו את ביתם. אם היינו רואים עתיד, היינו נשארים. מהדור שלנו, שהגענו כזוג צעיר לבית שמש, אני חושב שלא נשאר אף אחד. כשצילמנו אותם בשנה שעברה, הוא היה זה שהוביל את המאבק נגד סגירת בית הספר של ביתו שממוקם בשכונה חרדית. בית הספר נשאר במקומו, אבל איך נאמר, הניתוח הצליח, הרופא מת. זה שאתם פה, הם ניצחו? כן, זה בריחה. בעצם, במקום להישאר להילחם, כן? כאן אני יודעת שהבית ספר ישרוד. כאן לפחות אני מרגישה שיש לעיר הזאת סיכוי. בחזרה לבית שמש, בימים אלו הולכת ונבנית כאן שכונה חדשה, אלפי יחידות דיור שנכון לעכשיו מיועדות לחרדים. שילם לבריאות, אבל מה איתנו? למה לנו לא מגיע? את השיחה הזאת אנחנו מנהלים על חורבותיו של מה שאמור היה להיות הקניון הגדול של העיר. כאן הכל נעצר. זה דבר שיכול להיות רק בסיפורים, באגדות. איך מיעוט כזה קטן, מגובש, ניצח כמעט 65% מבית שמש. ומי שהשם זה אנחנו. החרדים יכולים לקום בכל מקום, החרדים לא רוצה. יש כאן במדינה שנאה חינם נגד חרדים, כאילו שאנחנו עם אחר. אם אנחנו רוצים לחיות בשקט, אנחנו נעקוף אתכם, נעבור אותי. אני עושה לך את הלב מהמקום, לא את העיניים, את הלב, את הלב בזכותי ובזכות הילדים שלי. אתה קיים פה בנובל, אתה רואה? אתה רואה? אתם לא הייתם פה בשנות ה-50, אני הייתי פה, אני קראתי את העיר הזאת, ואתם באים עכשיו מפירים את הדממה השקטה והטובה והנעימה. איפה שאתם הולכים אתם עושים רק רע ליהודים ולתורה. בית שמש על מסלול התנגשות, ומסביב כולם שותקים. יש הרי חרדים רבים שלא מסכימים עם דרכו של הגרעין הקיצוני, אבל הם לא עוצרים אותו. מה יהיה בסוף בבית שמש? מה יהיה בסוף בבית שמש? שכונה חרדית, יהיה לא רק בית שמש, כל הארץ ישראל יהיה ארץ ישראל חרדית, ולא יעזור לכם כלום. המדינה תהיה בסוף סוף מדינה חרדית. כן רוצים או לא רוצים? איפה הרשויות? אין כהרגלה נזהרות, אולי באופן מכוון, אולי לא. אפשר להעלים עין מהכל, מההפרדה, מההדרה, מהשלטים, מהכתובות ומהיריקות. אבל זה מה שקורה בסוף. ילדה בת 7 רועדת מעצם המחשבה שהיא צריכה ללכת לבית הספר שבקצה הרחוב, 300 מטר. חושבת שיבוא יום שתוכלי ללכת את הדרך הזאת מהבית לבד? לא.